Culture Buzz Shalom. My name is Mika Almog. I was born in Kfar Azar, Israel. I live in Tel Aviv, Israel. And I'll be reading from my short story, Longing for Shelter. הוא לא חשב שזה יקרה לו בסופר. לא שהוא לא חשב שזה יקרה, הוא רק לא חשב שזה יקרה כאן. מסביב אנשים צועדים בנחישות ממעבר למעבר, מובלים על ידי רשימות שהוכנו מראש או דחפים שנולדים תוך כדי הליכה. והוא עומד ליד המקרר של מוצרי החלב, רועד כאילו גלי הקור מהיוגורט מקפיאים אותו, ומחכה שרגליו יחזרו לעבוד. הוא מכיר כאן את כולם. רובם לא מכירים אותו, זה הרי סיפור חייו, אבל הוא מכיר אותם. המנהל הוא ערבי, בחור צעיר, רציני, עסוק תמיד. קרחת מתפשטת מפדחתו לעבר מצחו, אבל הוא לא ממהר להיכנע לה ולגלח את ראשו כדרכם של מרבית המתקרחים הצעירים היהודים. העובדות ברובן רוסיות. עולות מרוסיה, הוא מתקן את עצמו. מברית המועצות, הוא מחדד. אחמד, הן קוראות למנהל. ובדממת הקיפאון שנחתה עליו, הוא מזיז את חלקה האחורי של לשונו, מצמיד אותה לחך, ואחר דוחק אותה לתוך גרונו. וחושב כמה מוזר שלכל בני האדם אותו פה וגרון ולשון, ובכל זאת לרובם אין את היכולת להגות יותר משפה אחת באופן מדויק. אחמד, הן שוב קוראות, ומבקשות הסברים לגבי משימה שהטיל עליהן. המנהל עונה להן, תוך כדי שהוא מסדר מערום שמורי עגבניות שאינו מוקפד מספיק לטעמו. כשהוא הולך, אומרת להן עובדת אחרת, ישראלית, שוב הוא מתקן. כולם ישראלים, אז מה היא? ילידת הארץ? נייטיב? גם המנהל נייטיב. בכל אופן, היא אומרת להן, קוראים לו אחמד, לא אחמד. וויכוח כאן מתפתח. אחת העובדות הרוסיות קוטעת את הדיון ואומרת, אבל הוא ענה לנו. אז מה אם הוא ענה, אומרת הישראלית, אם תעשי לו פשפש, גם יסתובב, זה אומר שזה השם שלו? הוא אוהב ללכת לסופר. זה מקום של נראות. בימי השקיפות הגדולים שלו, הוא הולך בשעות הכי עמוסות, נעמד בתור לגבינות, בין כל האנשים העצבנים עם העגלות המחשבות להתפקע שלהם, ופיותיהם נוטפי התלונות, ומחכה. מאחורי הדלפק אישה עייפה, בטח בת 50, אבל נראית הרבה יותר. התור ארוך וחסר סבלנות, וכשמגיע תורה של הבחורה שלפניו, המגישה פתאום נעלמת. הבחורה זועמת כמה זמן היא מחכה, ומה פתאום היא הולכת? חוצפה! לרגע אין בדאגה למגישה שנעלמה במהירות בין וילונות הפלסטיק הכבדים המחפים על המעבר לחדר אחורי. המגישה היא מכונת שירות שצריכה לפעול ביעילות. אם לא, צריך לתקן ולנזוף באחראי. לתקן ולנזוף זה לא תיקון. המגישה חוזרת ובידה כלי פלסטיק מהסוג ששמים בו זיתים במשקל. משפתו מדלדלים חוט ותווית של טיון וכפית פלסטיק קטנה. זה נראה כמו בדיקת שתן, אבל למעשה זו כוס תה. על מדף מול המעדניה, מעבר למקררים של הקפואים, יש הרמה של עשרות שרבולים של כוסות חד פעמיות למשקאות חמים. זה קרוב, אבל לא מספיק כדי לשכנע את ההנהלה להעמיד כמה כאלה לרשות העובדים. כמו שהמגישים קרובים לבני אדם, אבל לא מספיק. והנה מגיע תורו. גבינה צהובה פרוס דק, הוא מבקש 273 גרם בבקשה, אבל בדיוק. היא מרימה אליו פנים היפות, נו עכשיו מה עוד נודניק. אבל אז היא מזהה בו משהו, הוא מחייכת חיוך קטן. 273 היא לוקחת את האתגר, אבל בדיוק הוא מדגיש. ופתאום כולם נחים לרגע ממתח התור, זמנם אינו מבוזבז עוד כי הם מבודרים, וכולם מחכים לראות כמה קרוב תצליח לקלוע. היא פורסת. הפרוסות נערמות בדיוק על כפפת הניילון, לרגע היא מחזיקה אותן מעל המשקל, בונה מתח במקצועיות ומנחיתה את הגבינה על נייר הפרגמנט. 276! וואו! הוא מריע ומישהו אפילו מוחא לה כפיים והיא צוחקת, ולרגע יש היגיון מוחלט בקיומו, והוא מרגיש שירוויח ביושר את מקומו בעולם. הנה חיים מהבשרים, אולי הוא ישים לב, אבל חיים עסוק בדברים אחרים. בואי רגע, הוא קורא ללירז, אמביציוזית וקשוחה בחצאית שחורה, צמודה מדי לריחי האהבות. חולצתה הלבנה קטנה גם היא במידה, אבל הכל ביחד עובד כי לירז יודעת מי היא. כמה היה נותן כדי לזכות בעשירית הידע העצמי שיש ללירז, המרימה לעבר חיים את גבותיה הדקות, מעל עיניה הכחולות במפתיע. לאחרונה מונתה לאחראית דלבקי המזון הטרי, היא עכשיו הבוסית של חיים. אני עסוקה, היא קובעת. בסדר, הוא מתעקש, בואי לשנייה, רוצה לשאול אותך משהו, רציני של עבודה, נו, בחיית. לקוחות מתחילים להסתכל, ולכן לירז נכנעת, ניגשת אליו, נו, היא דוחקת בו. למה את לא רוצה להתחתן איתי, הוא שואל. ומיד עם גלגלת עיניה, הוא מסובבת ללכת, ועוקב אחריה במבטה, נושך שפתיו, איי, כולו הרגע, חכה, חכה, היא מסמנת לו בידה, אבל לא באמת כועסת.
כמו שחיים לא באמת רוצה להתחתן איתה. הוא רק רוצה להרגיש שהוא עדיין רוצה. אולי פתאום תהיה שוב אזעקה, הוא חושב. כמה טוב אם תהיה עכשיו אזעקה, הרי מישהו ישים לב שהוא לא זז. באופן לא צפוי גילה שכשהחרדה היא קולקטיבית, רואים אותו יותר. דווקא ברגעים האלה מתגלה איזו גדלות נפש שחסרה בשגרת היום-יום. במקלט, למשל, הבחורה מהתור בגבינות הייתה שמה לב שהמגישה היא בערך בגיל של אימא שלה. שרגליה נפוחות וכואבות, בואי, שבי, הייתה אומרת ומפנה לכיסא. אבל אין מלחמה, נגמר. ובהיעדר טילים נותר הוא במלחמתו הפרטית, בשקיפות של חייו חסרי הייחוד. זר לא יניח יד על שכמו להרגיע את החרדה המשותפת מהזקת האמת שעולה ויורדת. דממת התותחים דממה גם אותו, פרטה אותו בחזרה לפרט, הפרידה והבהירה. צערך אינו צערם, כאבך לא כאב חם, רק מקלטך מקלטם. ומשיצאת ממנו, אין מרחב מוגן. וכך יכול לקרות שכאן, ליד מקרר מוצרי החלב, יישבר ליבו של אדם, ואיש לא ישים לב.